מדהים. וזהו, וכל מה שהיא אמרה, קלעה. ובעצם כל מה שהיא אמרה זה נכון, היא התחתנה לפני שבועיים, ואז היא גם התחילה לתת עם מישהו ושלחתי לה את השם, להפת את השם הזה, וזה הולך להיות רציני, ואחרי כך, בדיוק, שהיא אמרה לי, קרה. החלטות זה הדבר הכי קשה. בכל דבר, גם בעסקים, תדעו לכם, כל דבר, אם זה עסקים או כל דבר אחר, החלטה זה הדבר הכי קשה שיכול להיות. אני יכולה להגיד לכם שאני יותר להפקיע שערים מאשר להחליט. זה קשה. אני לוקחת את השם הפרטי, שם המשפחה ותאריך הלידה, ואני יודעת מה קורה לכם בנשמה. לא פחדתי. המילה פחד לא הייתה פה בכלל. שום דבר, לא כישלון, כלום. האמנתי שאני הולכת לעשות את זה בגדול. יפעת וסילבי, שתי נשים שנונות, שיש המון מה ללמוד מהן. הן מודל לדוגמה של התפתחות והעצמה ותעצומות נפש מאוד גדולות. מאוד נהניתי מההרצאה. סילבי היא משעשעת. יפעת הפתיעה אותי בגדול וגרמה לי על המון מחשבות. אני מאוד מחוברת לעולם המיסטי. ההרצאה של סילבי היא הרצאה מאוד מרתקת. אנחנו רואים את השמחה שלה, את ההצלחה שלה. פשוט מקסימה, היא מעבירה את ההרצאה בצורה מצוינת ומרתקת. אולצתי להתמודד עם הרבה כאב שמתוך הכאב שלי הוא נתן לי להיות אישה חזקה, אישה שמגדירה את עצמה, פורצת את כל הגבולות, שוברת את כל תקרות הזכוכית במדינת ישראל, ואישה שלמדה לקחת את עצמה למקומות הכי טובים בכדורגל הנשים בעולם. לרחם על עצמך זה הדבר הכי קל. אומרים שהסם הכי ממכר זה לרחם על עצמך. ברגע שאנחנו לא מתקנים בעולם החומר, אנחנו נקבל את אותה סיטואציה בגלגול הבא. אז הייתה הרצאה נהדרת, חכמה, מחכימה, יצירתית. יפעת היא כובשת, היא לבבית, היא מעניינת, היא מרתקת, היא גם מביאה דוגמאות מעניינות. אם יש לה את היכולות לדבר גם על עולם הרוח, גם על עולם החומר ולהחזיק אותנו על הכיסא, צמודים, מרותקים, אנשים נדבקים וסופר מתעניינים. החומר שלה מרתק ומאלף. אני רוצה להגיד על הערב הזה שהיה ערב מדהים, שתי נשים שהן באמת חזקות, כל אחת בתחומה, כל אחת באישיות שלה בכלל.